סבתא. מי זה? שלום. שלום? כן, אני פה בדלת, תפתחי. מה אתה רוצה? תפתחי את הדלת. תביא לי שמיכה? לא, מי? תפתחי את הדלת. מי זה? שלום. שלום. כן. תבוא לבקר, מה קרה? אני פה, תפתחי את הדלת, אני פה. אתה רוצה לבוא? כן, אני בחוץ, תפתחי דלת, תפתחי. משהו מילדים, משהו מכולם. ברוך השם. הכל בסדר? ברוך השם, אני פה בדלת, תפתחי דלת. ברוך השם, יותר טוב. סבתא, תפתחי את הדלת. תפתחי את הדלת. ברוך השם, מרגישה טוב. סבתא, אני בחוץ. מי? אני בחוץ, אני פה, אני אצלך בבית, פה. בסדר, יאללה. סבתא, תפתחי את הדלת. תבוא אליי. סבתא. תדברי איתי, מה קרה? סבתא. דר, תפתחי דר. מה? לא, תפתחי את הדלת. בסדר, יאללה. סבתא, תפתחי את הדלת, אני בחוץ. בסדר. סבתא.